שלום לכל הלומדים. המהר"ל בספר תפארת ישראל, ולא רק בתפארת ישראל, גם בגבורות השם ובספרים אחרים, תוקף את הטענה שיש בהשגת המושכלות איזשהו עניין, איזה ערך כלשהו. והוא אומר שהעמדה הזאת שיש ערך להשיג את המושכלות ולעסוק בעניינים האלוהיים, הוא אומר שזה נובע מהמחשבה שהמלאכים הם יותר גבוהים מהאדם, ולכן כשהאדם עוסק במלאכים, בעולמות המלאכים, ומשיג אותם, אז יש איזושהי מעלה לאדם. אז זה חולק המהר"ל, וטוען שהאדם הוא יותר נעלה מן המלאכים. ואנחנו רוצים לעסוק בנקודה הזאת היום, מי גדול ממי? מי יותר גדול, האדם או המלאך? ואנחנו רוצים לפתוח במדרש חז"ל, שנראה כמתמודד בין השאר גם עם הנקודה הזאת, ולהעלות את השאלות שיש סביב המדרש. אומרת הגמרא במסכת שבת דף פ"ח עמוד ב, מדרש מפורסם, אמר רבי יהושע בן לוי, בשעה שעלה משה למרום, אמרו מלאכי השרת לפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, מה לילוד אישה בינינו? אמר להם לקבל תורה בה. אמרו לפניו, חמודה גנוזה שגנוזה לך 974 דורות, קודם שנברא העולם אתה מבקש להתנה לבשר ודם? מה אנוש כי תזכרנו ובן אדם כי תפקדנו? אדוני אדוננו מאדיר שמך בכל הארץ שיתנה הודך על השמיים. אז אם כן, אנחנו פותחים פה, המדרש פותח בהתקפה, מה לילוד אישה בינינו, האדם הוא שפל, הוא בזוי, הוא בכלל לא ראוי להתייחסות של האלוקים, ובוודאי לא לקבל תורה. אמר לו הקדוש ברוך הוא למשה, אחזר להם תשובה. אמר לפניו, ובנו של עולם, מתיירא אני שמה ישרפוני באבל שבפיהם. לכאורה משה מסכים, שאפילו משה נבחר המין האנושי, לא יכול לעמוד מול הבל פיהם של המלאכים. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אחוז בכיסא כבודי, חזור להם תשובה, שנאמר, מחז פנים כיסא, פרשי זלב עננו, ואמר בינחום, מלמד שפרס שדי מזיף שכינתו וענונו עליו. מה הכוונה לאחוז בכיסא כבודו? מדוע בזה שהוא אוחז בכיסא כבודו, אז יש אפשרות לחזור, לעשות תשובה, להשיב להם תשובה? מה בדיוק זה קשור לכיסא של השם? איך זה קשור לשכינה שפרס שדיים מזיב שכינתו וענו עליו? ננסה להבין בהמשך. אמר לפניו, ריבונו של עולם, תורה שאתה נותן לי מכתיב בה, אנוכי השם אלוהיך, אשר הוצאתיך מאת מצרים, אמר להם, למצרים ירדתם, לפרעה השתעבדתם, תורה למה תהיה עליכם? שום מכתיב בה, לא יכלו עם אחרים. בהמשך, לא תישא, משא ומתן יש ביניכם, כבד את אביך ואת אמך, לא תרצח, לא תנף, לא תגנוב. לכאורה תשובה של משה רבנו, היא מחזקת את טענת המלאכים. באמת אנחנו באמת שפלים ובזויים, אנחנו גונבים, אנחנו חומסים, אנחנו מענים, אנחנו וכולי, ואנחנו צריכים את התורה כדי שתוציא אותנו מהדברים הללו. אתם לא צריכים תורה. התורה היא בשביל החלשים, התורה היא בשביל האנשים השפלים שנמצאים בעולם הגשמי. הם מקבלים את התשובה, אנחנו ננסה להבין בהמשך אם זאת התשובה של משה רבנו, אבל הם מקבלים את התשובה, מיד הודו לו, ואז אומרים, השם אדוננו מאדיר שמך בכל הארץ, ולא אמרו אשר תנה אותך לשמיים. ואז כל אחד נסע לו אוהב ומסר לו דבר, ונתן לו מתנות. והגמרא מספרת שמלאך המוות נתן לו את הקטורת, ועל ידי זה הוא הציל את העם בזמן המגפה. מה העניין של הקטורת? למה דווקא הקטורת מוזכרת כאן? איך זה קשור לנושא של המלאכים מול בני אדם? אז האמת שרשי במדבר, על הסיפור של הקטורת, נכנס בדיוק באותה נקודה. הפסוק אומר, ויעמוד בין המתים ובין החיים, אהרון לוקח את הקטורת שמשה מסביר הולך לעשות, עומד בין המתים לחיים, ותעצר המגפה, אבל כתוב שם, וישוב אהרון אל אוהל מועד. מה היה שם? אומר שם רשי בשם המדרש, אחז את המלאך והעמידו על כוחו. אמר לו המלאך, אנחנו לעשות שליחותי. אמר לו משה, ציווני לעכב על ידך. אמר לו, אני שלוחו של מקום, ואתה שלוחו של משה. אמר לו, אין משה אומר כלום מליבו, אלא מפי הגבורה. אם אין אתה מאמין, הרי הקדוש ברוך הוא משה, אל פתח אוהל מועד, בו עמי ושאל, וזהו שנאמר, וישוב אהרון אל משה. אז יש לנו פה בדיוק את אותו מתח, יש לנו פה מלאך, מלאך שבא ואומר, אני שלוחו של מקום, מי אתה בכלל? הוא אומר, תשמע, אני שלוחו של משה, משה לא אומר שום דבר אלא מפי הגבורה. מה, למה מפי הגבורה זה יותר גבוה מאשר שלוחו של מקום? הדברים האלו צריכים ביאור.
מה מכוון המדרש. אז אנחנו פותחים קודם כל בדברי הרמב״ם, שהרבה ירו על הדברים שלו, אבל ביניהם המהר"ל, תכף נראה, אבל נפתח בדברים שלו. הרמב״ם שעוסק בסוגיית התכלית במורה נבוכים, בחלק ג' בפרקים י' ג' י' ד', אז הוא מסביר כך. הוא אומר, עשויים לסבור שתכלית המציאות כולה היא רק מציאות מן האדם, כדי שיעבוד את האל, שכל מה שנעשה, נעשה רק למענו, עד שאפילו הגלגלים מסובבים לתועלתו, כדי להמציא לו את הדברים הכרחיים לו, ועם הגלגלים למען האדם, כל שכן שאר בעלי חיים ועצמחים. אומר הרמב״ם, היינו יכולים לחשוב, שהאדם הוא מרכז הבריאה, ואפילו הגלגלים, הוא לא עיז לומר אפילו המלאכים, אבל נראה בהמשך שיש כאלה שאומרים אפילו המלאכים, כולם נבראו בשבילו, הכל כדי לשרת אותו. ועל זה כותב הרמב״ם, אבל אם עוקבים אחר הדעה הזאת, כפי שחייבים לבני דעת לעקוב אחר דעות, מתברר הפגם שבה, בוא נעמיק טיפה, שאין להאמין שכל הניצאים הם בשביל מציאות האדם, אלא אף שאר מינים מכוונים לעצמם, לא בשביל דבר אחר. אומר הרמב״ם, כל דבר נברא למען עצמו, זה שאתה גם נהנה מזה שהוא נמצא בעולם, זה דרך אגב, אבל השמש לא נברא בשבילך. בוודאי שעולם המלאכים לא נבראו בשבילך, הם נבראו בשביל עצמם. עכשיו זה שיש שמש שהיא גם מהירה וזה כדרך אגב גם אתה משתמש בזה, זה כדרך אגב, אבל לא שהשמש נברא בשבילך, אומר הרמב״ם. למה? אז הוא מסביר שאם תסתכל אפילו על המלאכים, תסתכל אפילו על הכוכבים, תראה את עוצמתם, אומר הרמב״ם, תראה את גודלם, תראה את יכולותם, מי אתה לעומתם? לא יכול להיות, אומר הרמב״ם, שהקדוש ברוך הוא ייקח 1,000 דינרי זהב כדי לעשות מחט של כסף. זה לא הגיוני, לא הגיוני שהקדוש ברוך הוא ישתמש בדברים שיש להם ערך רב בשביל בסוף להוציא משהו שיש לו ערך מועט. ולכן אומר הרמב״ם, הגלגלים לא נבראו בשבילך, הכוכבים לא נבראו בשבילך, קל וחומר, כל שכן כשתהן במציאות השכלים הנבדלים שהם הרבה יותר מעל המציאות שלך. במילים אחד נסכם, אומר הרמב״ם, המלאכים, ואפילו הגלגלים, הכוכבים, הם למעלה ממדרגת האדם, כיוון שהם למעלה ממדרגת האדם, לא הגיוני שהקדוש ברוך הוא יעשה אותם בשבילך, ולכן לא הגיוני שאתה, האדם, תכלית הבריאה. אלה הם שלושת הנקודות בשלבים שאומר הרמב״ם. מה הסיבה שלדעת הרמב״ם המלאכים הם יותר ממדרגת האדם? שתי סיבות. סיבה אחת כותב הרמב״ם במורה נבוכים ב' י' א'. הנמצאים זולת הבורא התעלה מתחלקים לשלושה חלקים. האחד זה השכלים הנבדלים שהם רוחניים נצחיים. השני, גרמים הגלגלים, נושאי הצורות הקבועות, שהן הצורה שבהם משתנה מנושא לנושא. במילים אחרות, הרמב״ם ראה את הגלגלים ואת הכוכבים כנמצאים שהם מצד אחד גשמיים, מצד שני הם נצחיים וקבועים, אין בהם שום שינוי. והשלישים זה הגופים שנמצאים פה מתחת, בשפה של הרמב״ם, גלגל הירח, כלומר, בעולם הגשמי שלנו, שהם מתהווים וקלים, שהם במדרגה הנמוכה יותר. אז קודם כל, אנחנו במדרגה נמוכה, כי אנחנו מתהווים וקלים. כלומר, אין לנו קביעות, אין לנו נצחיות. כיוון שאנחנו לא נצחיים, אנחנו הרבה יותר נמוכים בצורת בקיומיות שלנו, מאשר המלאכים שהם נצחיים. זה אחד. שתיים, הרמב״ם כותב שם באותו מקום, שהסדר של ההשתלשלות של ה... העולם, איך העולם בעצם מושפע מן האלוה, אז מביא בעצם את אריסטו, שהאלוה משפיע לשכל הראשון, השכל הראשון משפיע לשכל שמתחתיו, למלאך שמתחתיו, המלאך שמתחתיו, וככה זה הולך ויורד ממלאך למלאך, במקביל הם גם משפיעים גלגלים, וככה זה הולך ויורד, כאשר כל אחד מקבל שפע גדול ומשפיע על מה שמתחתיו, ומשפיע על מה שמתחתיו, עד שמגיע המלאך האחרון, שהוא מהווה רק את הגלגל, שתחת גלגל, שהוא גלגל הירח, מתחתיו בעצם יש רק את היסודות, שזה ארבעת היסודות שלנו, ומשם יש את כל העולם הגשמי. אז אומר הרמב״ם, תראה, אתה, הקיומיות שלך נובעת משיריים של שפע, של איזה מלאך שנקרא אישים, שהוא שיריים של שפע, של מלאך שהוא גבוה יותר ממנו, שהוא שיריים של שפע, של מלאך שגבוה ממנו, וגבוה מן גבוה עד האלה. אומר הרמב״ם, אם אתה מהשיריים של השיריים של השיריים של השיריים של השפע האלוקי, איך תהיה במדרגה יותר גבוהה מאחרים? אלה הם שתי הנקודות שכותב הרמב״ם ביחס להבחנה שבין האדם לבין המלאכים.
הוא עוד כותב עוד איזשהו משפט שם, אין מציאותו של המשפיע הזה, כוונתו ומטרתו להשפיע על קולט אחד מסוים בלבד. זה לא שתפקיד מי שנמצא למעלה זה להשפיע את מי שמתחתיו. זה מושפע ממעלה. אומר הרמב״ם, זה כמו ספל שמילאו אותו במים, והוא קיבל כל כך הרבה מים עד שהוא נשפח על גדותיו, וזה נשפח למי שמתחתיו. מי שמתחתיו מקבל, לא בגלל שהוא רוצה, או שהוא אפילו נועד בשבילו. זה קורה ממעלה. כמו שהשמש מאירה לנו, כמו שהסברנו לפני. עד כאן דברי הרמב״ם. ומכאן מתחילות ההתקפות. נקרא קודם כל את הדברים החריפים שכותב עקדת יצחק. הוא כותב כך. שער ה' משורש דעת קדמות העולם ומגזע אמונת מציאותו, על דרך החיוב שזכרנו, יצאו כמה צפיים כצפעונים משחיתים. אחד מהם, צפע וענף עץ עושה פרי רע ומר כל אוכליו ישמו, והוא, כי אחר שהם יאמינו שהעולם היה מחויב על דרך ההשתשלות וחיוב הסיבות, הנה חויב להם להאמין שהסיבות, כל עוד שהתקרבו אל הסיבה הראשונה, יהיו במעלה יותר עליונה, במדרגת הכבוד והחשיבות אל האחרונות מהן. עד שחויב להם מזה שהאדם שהוא נברא אחרון במדרגת המציאות, יהיה יותר פחות במעלה מכל הנמצאות כולם, שצורתו ונפשו, אלא עם הגלגל שום ערך ויחס כלל. מה אומר העקדה? כל התפיסה הזאת, שמי שנברא בסוף, הוא בעצם במדרגה יותר נמוכה ממי שנברא לפניו, או מי שמושפע לפניו, זה נובע מתפיסת הקדמות. כי הקדמות, תפיסת אריסטו, שטען שהעולם הוא קדום, והאלוה בעצם משפיע באופן טבעי את ההשפעה לקיים את מה שנמצא מתחתיו בטבעיותו. אז המבנה שהציע אריסטו, זה שיש איזושהי השתלשלות של איזו פירמידה כזאת, שהאלוה משפיע באופן טבעי למה שמתחתיו, מה שמתחתיו מקבל יותר ממה שהוא זקוק, והוא משפיע למה שמתחתיו, וככה זה הולך ויורד, עד שזה מגיע בסוף אל האדם שמקבל בזרסיף. וכל זה, זה דבר שהוא מבנה קבוע טבעי שקיים במציאות, מאז ומעולם. כלומר, בגלל, אומר הבעל העקדה, בגלל שהם תפסו שהעולם הוא מחויב, שהוא קדום, והוא מתחייב מן האלוה בהכרח, היו צריכים להסביר איך יש עולם, כל מיני צורות, כל מיני מדרגות, כל מיני זה, אז הסבירו את זה בצורה של השתלשלות. אבל אנחנו, שאנחנו מאמיני החידוש, מה הבעיה להגיד? שהאלוה ברא מלאכים גבוהים, ברא צמחים, ברא חיות, וברא בסוף את האדם, שהוא ברא אותו ברצונו, לא על דרך ההכרח בסדר שמשתלשל והולך. ברצון אלוקי, כי אנחנו מאמינים בבריאה, ברצון אלוקי שהוא בורא, ברא בסוף את מבחר הברואים, בסוף. רק מי שמאמין בקדמות, הוא צריך להשתלשלות של אריסטו, ואז ההשתלשלות הזאת יצרה בסופו של דבר, את המצב שמי שניצא למטה הוא בתחתית המדרגה. ומזה ירחיקו מאוד, שיהיה האדם חשוב ונכבד, עד שהוא הסיבה התכליתית לנמצאים השמימיים, וחזקו החושב לזה שחל ופטי מאמין, שיהיה חשוב ונכבד, שיהיה חשוב ונכבד והיקר ערך מסובב, מהפחות הנקלה, כלומר הגדול נועד בשביל הקטן, אבל זה לא הגיוני. ואז הוא מביא את הרמב״ם שכסבר ככה, ואז את הרלב"ג, ומצאו להם סמך מהכתובים, אין לו שקית הזכרנו, ונדם, אדם לאבל דמה, והשתדלו בקיום זה הדת, וגערו במי שיבין הכתובים האומרים, והיו לי מורות ברכי השמיים להעיר על הארץ, כי זה לא להעיר בהם, לא נבראו בשביל להעיר, הם נבראו לעצמם. אבל מה? הם בפועל מעירים על הארץ, כך הסביר הרמב״ם. וכולי. והנה באמת מלבד שהדעת הזה הוא מפיל חומת התורה, מפריז על דבריה. למה? כי בשורש הזה זאת אמונת הקדמות. מי שמאמין בקדמות מאמין שאין השגחה, מאמין שאין ניסים, מאמין שאין נבואה, מאמין שנבואה אולי כן אפשר בצורה טבעית אבל לא מהאלוה, וכן הלאה וכן הלאה. מפיל חומת התורה, ובסברה הזו יתבזה צלם האדם ותתמעט דמותו. אז קודם כל הערה, הרמב״ם מתייחס במורה נבוכים חלק ב' ו', הוא בעצמו כותב, תוקף את האריסטו, אומר אנחנו לשיטתנו, הגלגלים זה לא שמושפעים מהשכלים הנבדלים, והשכלים הנבדלים, המלאכים, כל אחד מחברו, אנחנו מאמינים בבריאה, שהקדוש הוא ברא את הכל, הכל זה ממנו. אבל כשאתה שואל איך הוא ברא, אומר הרמב״ם, יש הבדל בין שאלת מי ברא, אם זה בצורה מוכרחת, או ברצון אלוקי אקטיבי שבשלב מסוים, ברצון מסוים, ברא את העולם ברצונו, לבין איך הוא ברא. ואיך הוא ברא?
אומר הרבה, אני בעיה לקבל את סדר השתלשלות של אריסטו. שאיך הקדוש ברוך הוא ברא את העולם ברצונו, בצורה של חוקיות על הסדר המשתלשל, ושהאדם הוא נמצא בסוף. כלומר, הרמב״ם לא מוכרח לקבל את תפיסת הקדמות, כדי לקבל את עצם מבנה העולם כפי שהציב אריסטו. והרמב״ם מקבל את עצם המבנה כשלעצמו. טוב, אחרי ההתקפה הפילוסופית של בעל עקדה, הוא שואל גם מצד הפסוקים. אומר, לפי הכיוון שלך, שמי שנברא בסוף, הוא בעצם בתחתית המדרגה. אז בוא נקרא את הפסוקים. יוצא שמה שנברא ביום החמישי, שזה בעלי החיים, או השרץ והעוף, ומה שנברא ביום השישי לפני האדם, שזה בעלי החיים, ומה שנברא ביום השלישי, שזה הצומח, לא רק מה שנברא ביום הרביעי, שזה הגלגלים, כל אלה הם במדרגה גבוהה יותר מאשר האדם, וזה גם אתה תסכים שהצמחים והדומם הם במדרגה נמוכה יותר מאשר האדם. הרי אתה רואה שמה שנברא בסוף הוא התכלית, והוא העליון, ולא מה שנברא בהתחלה, אומר בעל העקדה. גם מה זה צריך להעיר, על בעל העקדה, שהרמב״ם לא הביא את הפסוקים בבראשית, כדי להגיד שהאדם הוא בתחתית המדרגה מכל מה שנמצא מעליו. הוא דיבר על סדר ההשתלשלות של מבנה העולם על פי אריסטו. בסדר הבריאה, באמת הרמב״ם בחלק ב' בפרק למד, כותב שהבריאה כולה עוסקת רק בעולם הגשמי. ובעולם הגשמי באמת התהליך הוא הפוך. העסק מתחיל מלמטה ועולה למעלה, מהיסודות, דומם, צומח, עד לחי ועד לאדם המדבר. כלומר, התיאור של הבריאה מהעולם הגשמי, בעולם הגשמי, הוא מלמטה ללמעלה, והאדם הוא השיא של היצורים בעולם הגשמי. אבל כשאתה לוקח את המבנה הבריאה, גם עם העולם הרוחני, או העולם הקוסמי, הפיזיקה והמטאפיזיקה שקיימת לנו, אז במבנה הזה, האדם, כחלק מכלל העולם הגשמי, הוא נמצא למטה. כך שיטתו של הרמב"ם. טוב, בכל מקרה, ראינו את הקושיות של בעל העקדה, ובסוף הוא תוקף ודוחה את הדברים, את שני הדברים, גם את האמירה של סדר ההשתלשלות באופן כללי, וגם את הטענה שהאדם הוא לא מבחר היצורים וגדול מהמלאכים. גם המהר"ל בפרק י"ז בתפארת ישראל כותב, האדם שהוא מבחר המינים התחתונים ובשבילו הכל נברא, הוא נברא באחרונה, כאילו טבע הבריאה חייב דבר הזה, כי הדבר שהוא שלמות הכל, ראוי שבו יושלם הכל. מי שנברא בסוף הוא התכלית של הכל. אז בהתחלה הוא כותב מבחר המינים התחתונים, ובהמשך הוא כותב, האדם שהוא שלמות כל מעשה בראשית, ובו, בבריאתו, נשלם כל מעשה בראשית. הוא המכה בפטיש, מישהו המכה בפטיש הוא התכלית של כל הבריאה כולה. ואף בערך מלכי מרום, ישראל הם יותר ראשונים. ואם שהדבר בתחילת הדעת יראה תמוה, הלא כבר ראינו בזה בספר דרך חיים, מכל מקום המקום גורם להוסיף כאן ולהאריך, ותראו את הדברים שהוא כותב, כי הוא יסוד ועמוד התורה והשכלת מעשה אלוהינו וסידור המציאות כמו שהתבהר. אומר המהר"ל, אנחנו מדברים פה על היסוד שביסוד. למה זה היסוד? גם בלי שאלת החידוש והקדמות, כי הרמב״ם ניתק את הסוגיה הזאת מהנושא שלפנינו. טוען המהר"ל, השאלה אם האדם הוא התחתית שבין היצורים העליונים, כן? ודאי מהמלאכים, או שהוא עליון ונעלה עליהם, הוא עמוד התורה. זו נקודה קריטית, כי זה מה שמשפיע על שאלת תכלית הבריאה, זה מה שמשפיע על שאלת מה תפקיד התורה, וזה מה שמשפיע על מה תכלית העולם בכלל. חוץ מזה שזה גם שאלת הכרת מבנה המציאות של האלוה, מה סדר המציאות. גם הרב קוק באוצרות הראייה, בהערות שהוא כותב על הספר שלו מורה נבוכים, כותב משפט חריף, שבשבוע הבא אנחנו נראה דברים אחרים שכותב הרב קוק, אבל כרגע הוא אומר כל דברי רבנו הרמב״ם במורה בעניין מצד השכל אינם מוכרחים, כל הקושיות שלו לא מוכרחות, מצד ההבחנה מוכרחים בשלילה, ומצד הקבלה נדחים לגמרי וכבודו הגדול במקומו מונח אך האמת אהובה מכל. אנחנו שמים לב שיש פה מתח, יש פה איזה שמין לחץ מאוד גדול, אנחנו קוראים את הדברים שכותב העקדה, שזה ממש התקפה של טילים על הרמב״ם, משפטים קשים, חריפים, אנחנו רואים אפילו דברי הרב קוק, שאנחנו מורגלים
שהוא בדרך כלל הולך על הקו של בואו נסביר את כל השיטות, וזה היה הרמב״ם, פתאום אומר משפטים קשים על הרמב״ם בסוגיה הזאת, והמהר"ל שאומר זה יסוד ועמוד התורה. מה נמצא פה? אבל לפני כן, אנחנו צריכים לתקוף עוד קצת את הדברים. כי גם המהר"ל וגם הרב קוק כותבים מצד הקבלה, הדברים של הרמב״ם נתחיל לגמרי. אבל זה מאוד מעניין. עצם התפיסה שמה שנברא, מה שנמצא ראשון בסדר של ההשתלשלות של קבלת השפע האלוקי, הוא יותר גבוה, ולאו דווקא מה שנברא אחרון, נמצא גם בתורת הקבלה. איפה? אז בואו נראה את הרמב״ן בשער הגבול. הקדוש ברוך הוא ברא נפשותיהם של צדיקים, והיא בלא ספק רוח זכה ודקה ביותר, אינה גוף, ולא נגבלת ולא נגדרת במקום, שאנחנו קוראים נשמה, ולא נתפסת כשאר הרוחות שתופסים אותם בנודות, אלא מכת המלאכים ונעלית ביותר. ואין כאן מקום לפרש כל מושג ממנה. והכתוב מעיד עליה שנאמר, ויפח באפם נשמת חיים, יאמר כי מנשמת אלוה ניתנה, לא משתלשל הסיבות. הרמב"ן חוזר על זה גם על הפסוק ויפח באפם נשמת חיים, על מעלת הנפש של האדם. רוח השם הגדול מפיו דעת ותבונה. גם בתורת השם תמימה הוא חוזר על זה, על מעלת נפשו של האדם שהיא גבוהה מאוד, והוא ממשיך פה עכשיו בשער הגמול, ורבותינו זל אמרו שנבראו, כלומר הנשמות, בראשון, כלומר ביום הראשון, בכלל בריאת האור, ברצון הקדוש ברוך הוא. קודם, כשגדר זה העולם השפל, והשמיים העליונים הזכים וכל צבאם הגופנים והשכליים, עוד לפני המלאכים שנבראו בשני, מי נברא ביום הראשון? בכלל האור? הנשמות. אז הרמב"ן אומר לך, תקשיב, אני הולך איתך עם הקו של אריסטו. עם הקו של אריסטו. מי שנברא ראשון, הוא ראשון בסדר השתלשלות של קבלת השפע. אתה יודע מי נברא ראשון? הנשמות נבראו עוד קודם למלאכים. הם יותר גבוהים מהמלאכים. מנשמת אלוה ניתנה. בנפש החיים, כשהוא מדבר על המדרגות שיש ב... עולמות המלאכים, עולם העשייה, עולם היצירה, עולם הבריאה, עולם האצילות, יש את עולם האופנים, כמו שמתאר יחזקאל. אחרי זה מעליהם יש את עולם החיות, מעליהם יש את עולם הכיסא, השרפים. מה יש מעל? כמו הנפש החי. כל העולמות נכללים ונחלקים לאבא כידוע, שהם האופנים והחיות וכיסא כבודו, והאצילות קודשו יתברך. ונשמת כל אחד הוא העולם שעליו. כלומר, כל מה שנמצא מעל הוא מה שמנהל את מי שמתחתיו. כמו שכתוב, בינסה החיות, ינסו האופנים לעומתם. כלומר, פעולת החיות משפיעה על האופנים שנמצאים מתחתיהם. כרוח החיה באופנים. בלכתם ילכו, בעומדם יעמדו. והחיות גם כן מתנהגים על ידי עולם הכיסא שעליהם, עולם השרפים. כמו שעמודנו זכן לבחר שכיסא נושא את נושא. ונשמת החיים של הכיסא, מי מנהל את הכיסא? מי נמצא מעל עולם הכיסא? הוא סוד שורש העליון של כללות נשמות ישראל יחד, שהוא יותר גבוה ומאוד נעלה גם מהכיסא, והוא האדם שעל הכיסא. האדם שעל הכיסא זה האדם יושב למעלה מן המלאכים. אומר לפש אחד. אומר המהר"ל, גם בשפה שלנו אפשר לראות את זה. בפרק מ"ד, בגבורות השם. אומנם אני אומר, כי כל האומר כי המלאכים נבדלים הם יותר במעלה מן ישראל, שהם אדם באמת, אשר נקראו בנים לא יתברך, אין רוח חכמים לא חיים הם. ויורא זה השם, כי המלאכים נקראים מלאכים, מלשון שלוחים, מלאך, שליח, פני שהם שלוחים לצורך הנמצאים. אינם עיקר שיקרא אלוהותו יתברך עליהם, אבל ישראל, ההפך זה, שנקראו בנים. כלומר, בוא נסתכל על השמות, מלאך זה שליח, יש לך מלך ויש לו שליח. שליח של המלך. ויש את הבן של המלך. מי יותר גבוה? הבן או השליח? מי משרת את מי? השליח את הבן או הבן את השליח? אומר המהר"ל, תסתכל בשפה. אבל המקום ברוך הוא אינו משמש זולתו. לכך שמו יתברך נקרא על ישראל. זה אולי מה שראינו במדרש ברש"י רש"י הביא. שהוא אומר לו, אני שלוחו של מקום. כך אומר אותו שליח, אותו מלאך המוות.
אומר לו, אהרון, אני שלוחו של משה. ו... משה לא אומר דבר, כי אם מפי הגבורה, מה זה מפי הגבורה? נשמות ישראל, זה ויפח באפיו נשמת, נשמת חיים. אנחנו מפי הגבורה, אנחנו במדרגה הרבה יותר גבוהה ממך. אולי זה מה שראינו הופך להם בנפש החיים. מה שהתכוון למדרש. אחוז בכיסא כבודי. מה זאת אומרת אחוז בכיסא כבודי? אני מפחד מהשרפים שישרפו לי בעבד שמפיהם. הוא אומר לו, מה אתה מפחד מעולם הכיסא? תחוז בכיסא, אתה שולט על הכיסא, אתה האדם שעל הכיסא. תגיע לשורש ישמתך שהיא גבוהה יותר מעולם המלאכים. אחוז בכיסא כבודי ועזור להם תשובה. אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבנו. אומר נפש החיים, וזהו שכתוב בזוהר בעניין הפסוק, אחור וקדם צרטני, אחור לעובדת בראשית, וקודם למעשה, לעובדת מרכבה. אנחנו עוד לפני מעשה מרכבה. מצד הגוף, אנחנו בסוף מעשה בראשית. הגוף של האדם הוא מדרגה הכי תחתונה שיש מכל הנמצאים הגשמיים. מצד שורש עליון שנשמת החיים שלו, הוא קודם אפילו לעובדת מרכבה, שם העולם הכיסא. אם הגענו לזה, בעצם שני צדדים באדם. הגוף שלו באמת הוא אחור, שייך לעולם החומרי. אבל הנשמה שלו היא יותר גבוהה מעולם המלאכים. עכשיו אם זה כך, אז בעצם הרמב״ם במובן מסוים צודק. למה? כי מה אמר הרמב״ם? הרמב״ם לא אמר שהמלאך יותר גבוה מהנשמה. הוא לא התעסק בנשמה בכלל. האדם שהוא נמצא בגוף ונשמה, פה בעולם הזה, ביותו בגוף, הוא במדרגה נמוכה יותר מאשר המלאכים. זה נכון שיש לו נשמה גבוהה. אבל יש לו גוף, שהגוף הזה, בסופו של דבר, הוא זה שמתפקד בעולם הגשמי, בהתאם למדרגת גופו, והוא אדם גשמי. גם העקדה, הוא אומר, תשמע, כל הפסוקים שהבאת, אתה צודק. כל הפסוקים על נמחיותו של האדם, אבל זה כלפי הגוף שלו, לא כלפי הנשמה שלו. אז גם אתה מסכים בעצם. כי הנה באמת, כל מה שאמרו מזה העניין, בבחינת הגופים הארציים, מודים אנו להם. לא נכחד מהם דבר, אני מסכים עם פילוסופים כלפי הגוף. אם לא ידע בכל אלה, בבחינה היא באו כתובים כולם המורים הבחירותותם ושפלותם ומהות ערכם של הנמצאים הקיימים. ואנחנו לא נאמר, מבחינת הצורה הנכבדת העליונה, אשר עליה נאמר שנברא האדם בצלם, בדמות אלוהים, כי בבחינתה בטלו כל הטענותיהם, שמצד הצורה הנכבדת הזאת, פשוטה, רוחנית, מדרגתה, מדרגת השכלים הנבדלים, וקרובה להם, ראינו שפי המקובלים, אפילו עליונה יותר. לא נגרם להאמין שנברא השמיים לצורך האנשים האלוהים. אשר הם בצלם מולים ודמותו, כמו שירו על זה הכתובים. אז לא בטוח שהרמב״ם והעקדה כל כך חלוקים לכאורה. הרמב״ם אולי מדבר על האדם ביותו בגופו, ונותן את הזווית המרכזית על הגוף, והעקדה אומר, תשמע, למרות הגוף הוא באמת נמוך מאוד, אבל יש לו נשמה גבוהה, מצד הנשמה גבוהה, העולם נברא בשבילו. טוב, אבל ביותו בגוף, העולם לא נברא בשבילו. אז לכאורה, זה מה שהתכוון משה רבנו, שאני מפחד שהם ישרפו לי בעבר שבפיהם, מצד הגוף. אמר לו, קדוש ברוך הוא, תעלה למדרגת נשמה. יכלנו פה לעצור, ולהגיד, שמע, אלו ואלו דובר אלוקים חיים, מצד הגוף זה כך, מצד הנשמה זה כך, והכל בסדר, כולם צודקים, כולם מסכימים, הכל נפלא. כל שאלה של זווית ראייה, אבל זה לא נכון. למה זה לא נכון? קודם כל, מצד המדרש שפתחנו בו. אז מה תשובת משה בסוף? משה היה צריך להגיד למלאכים, אם הוא אחז בכיסא כבודו. מי אתם בכלל? אתם יודעים איזה נשמה יש לי? הוא לא אומר את זה. הוא אומר להם, תקשיבו. ירדנו למצרים, אתם ירדתם למצרים, אתם רוצחים, אתם שודדים, אתם נועפים. רגע, מה אמר לו הקדוש ברוך הוא? אמר לו, אחוז בכיסא כבודי. מחזור להם תשובה. מה הוא עונה לו? מה הוא עונה להם? לכאורה תשובת משה לא תואמת את כל המהלך. זאת שאלה אחת. שאלה שנייה. אם מעלתו של האדם היא רק מצד נשמתו, אבל ביותו בגוף הוא לא במעלה כמו, אלא כמו כל שאר החומר, אז זכורה צודק הרמב״ם שהמלאכים לא נבראו בשביל האדם, לפחות ביותו בגוף, אבל כל המקובלים וגם המהר"ל סוברים שהאדם בגופו הוא תכלית הבריאה. וכך כותב הרמח"ל, אך הבריאה העיקרית באמת, האמין האנושי, לכל שאר הנבראים, בין הגבוהים ממנו, כלומר, גם כאשר הוא בגופו, וכרגע הם גבוהים יותר ממנו, לא כשהוא עוזב את הגוף והנשמה הולכת לה. ביותו בגוף, בין השפלים ממנו, אינם אלא בעבורו, להשלמת עניינו.
אז כן יש מחלוקת. נכון שהנשמה היא קבועה, אבל ביותה בגוף, אומר הרמח"ל, כל הנבראים הרוחניים נבראו בשבילו, למצב הזה הגשמי שלו. ואותו דבר גם בתפארת ישראל פרק י' ב', אומר המהר"ל, והאדם הוא עיקר הבריאה, והכל נברא בשבילו, והוא בלבד כל המציאות, ולא זולת זה. אם שהאדם הוא בעל חומר, לא הנשמה, אל תברח לי לנשמה. בי אותו בחומר, בזמן אותו בחומר. הנה מצד צלם אלוקים שנברא בו, יש בו מעלה מושגת מן העליונים. עכשיו צריך להבין, מה זה צלם אלוקים? גם כשהוא בחומר, יש בו צלם אלוקים, שנותן לו מעלה, למעלה ממדרגת המלאכים, עם הגוף שלו. אז מה זה צלם אלוקים? הרמב"ם כותב במורה נבוכים א' א', צלם אלוקים, זה היכולת ההשגה שלנו. עכשיו אתה מבין, שאם זה יכולת ההשגה, אז יכולת ההשגה של האדם ביותו בגוף, היא השגה גשמית בלבד. הוא לא יכול להשיג בכלל משהו נבדל מכל הממדים הגופניים, אז בוודאי שהוא נמטה מעולם המלאכים, כמו שכותב הרמב"ם מפורש, בהלכות יסודי התורה, וגם במורה. אומר המהר"ל, צלם אלוקים זה לא השכל של האדם. אם פירושו שנברא האדם בצלם אלוקים, היינו השכל שבאדם, כמו שפרש הרמב"ם, הצלם שזכר הכתוב, דבר זה אין מוכח כך. כי מה שנאמר כאן, אנחנו מדברים פה עכשיו במהר"ל בדרך חיים, במסכת אבות, על המשנה שאומרת, חביב אדם שנברא בצלם. חביב ממי? מהפיל? מהכלב? ברור שחביב הכוונה מהמלאכים. אחרת הוא היה צריך להגיד. חביב אדם שנברא בצלם, אם הצלם זה השכת שלו, איזה חביב יש? הרי מלאכים יותר גבוהים ממנו. מה שאמר כאן חביב אדם הקוררה פירושו, שהוא חביב אף מן המלאכים. כי מה שהאדם חביב מן הבהמה, וכי דבר זה צריך לומר, הקוררה פירושו שהאדם חביב אף מן המלאכים, כמו שהתבהר, בוודאי יש במלאכים דעת וחוכמה. כך מוכח לומר, כי דבר זה צלם אלוקים עניין בפני עצמו. ובעצם, אם אנחנו נסכם, ראינו שגם המקובלים מסכימים שהגוף של האדם הוא נמוך. הנשמה של האדם היא גבוהה. אבל לא בגלל שהנשמה היא גבוהה, האדם הוא למעלה מהמלאכים. והאדם הוא תכלית הבריאה. אלא ביותו בגוף יש בו מעלה שנקראת צלם אלוקים, שזה לא קשור לסוגיה השכלית שלו, ליכולות השכליות שלו. יש לו צלם אלוקים שבגלל זה הוא למעלה ממדרגת המלאכים. ואומר המהר"ל, זה יסוד התורה ועיקרה. ולכן הדבר הזה הוא קריטי להבין אותו. אז אנחנו נשאר לנו להבין בשבוע הבא. אחד, זה מה תשובתו של משה רבנו. שתיים, כיצד האדם ביתו בגוף הוא למעלה ממדרגת המלאך לשיטתם. שלוש, מה זה צלם אלוקים. ולמה כל העניין הזה הוא יסוד התורה. עד כאן, שיהיה המשך לימוד מוצלח.